אז בעקבות המצב קיבלנו הנחיה ממשרד הבריאות שאנחנו מחויבים להתפנות למרחב מוגן, ולכן אנחנו מפנים את כל הפגים שלנו לפגייה ברמב"ם, שהיא פגייה ממוגנת. זו עברה שהיא מורכבת, מכיוון שיש לנו הרבה פגים שהם שוקלים מתחת 1.5 קילו, עברה שמחייבת אינקובטור וציוד של טיפול נמרץ, ולצורך כך מד"א נרתמו עם האוטובוס אמבולנס הזה שמכיל 7 עמדות טיפול נמרץ לעזור לנו בעברה הזאת. תודה להם, שנדע ימים טובים יותר.